אם כן, שר האוצר כחלון ייפגש עם ראש הממשלה הפלסטיני רמזי חמדאללה ביום ראשון, תעסוק בשיתופי פעולה כלכליים. נדמה לי שהפגישה הזאת מוזמנת על ידי האמריקאים, על ידי ג'ייסון גרינבלט, כי יש כעס על הדבר הזה. רואים, מה אתה נפגש טוב כשבעוד אורון שאול והדר גולדין עדיין חללים נמצאים בידי החמאס. החמאס, לא הרשות הפלסטינית, מה? לא משנה, אבל זה... לא משנה, ערבים זה ערבים, הבנתי, כן. לא הייתי ממהרת לקשר בין שני אלה, אבל תשמע, זה נראה קצת מוזר. כנראה שזה באמת כתוצאה מלחץ אמריקאי. לא יודעת, אני מסתכלת על שר האוצר שלנו ואני לא מצליחה להבין מה הוא רוצה. אני חושבת שהוא פשוט אחד האנשים כרגע בפוליטיקה הישראלית הכי נפיצים, הכי ניתנים להשפעה. הבן אדם הזה חדור חיל ורעדה. הפגישה הזאת היא בלי, אין לי בכלל, ואני אגיד את זה בלי, צריך להגיד. לפגישה הזאת יש אישור של ראש ממשלת ישראל. זה לא פגישה ששר אוצר לא נפגש עם ראש ממשלה פלסטיני. אני אקבל אישור. נבור, הוא שלח אותו כדי שיתריד את הפלסטינים ולא יעשה פה כל מיני תוכנית נטו. תכנית למשתכן ברוואבי. שיעשה נטו פלסטיני. אבל לא, תשמע, יש לי בימים קרובים ישיבת ועד בית. יש שכנים שאני אוהב יותר, יש שכנים שאני אוהב פחות, אבל אין מה לעשות. אנחנו גרים במשותף. אנחנו חייבים לשבת, לדבר, לסכם, כל הדבר, כל עניינים כאלה ואחרים. וזה הסיפור, ולכן זה נכון שהוא כן ייפגש. אגב, אנחנו שכנים. מי לא רוצה שיהיה לפלסטינים טוב מבחינה כלכלית? שיתוף פעולה כלכלי זה פחות או יותר, לדעתי, הדבר היחיד שאפשר לעשות עם הפלסטינים. אף אחד שם אין לו סמכות לחתום על איזשהו הסכם שלום, לא מדובר בעם, וגם הם יודעים את זה, כי הם היו עם כבר איתה עליהם מדינה, כי הם צריכים להתקבץ סביב אינטרס משותף. אבל שילך, שיעור אם אפשר להקים איזה ביוב שלא יזרמו נחלים, כמו שהיה בשבוע שעבר שנחל אוג הוצף בשפחים פלסטינים, אגב, ונסגר למטיילים. אנחנו צריך להגיד...